אני בן אדם שהחופש שלי יותר חשוב מהכל. ואני יודע שגם אני עושה טעויות. אבל אני לא מוכן, לא רוצה, והכי חשוב, לא יכול לשנות את מי שאני. אני לא תכננתי אפילו דבר אחד בחיים. ואני ממשיך לא לתכנן אפילו דבר אחד בחיים. תן לי רק לקום בבוקר ואני בן אדם שמח. התגלגלתי לפי איפה שהרוח לקחה אותי. אבל איפה שהייתי, רצו שאני אשאר.